בטהרה. עכשיו אנחנו בטהרה מהדברים שמביאים לקניין התורה. כי צריך שיתאר עצמו ממחשבות בהרהורים רעים. ומצינו כי כאשר אמרו בן 15 לגמרא, תכף סמכו אליו בן 18 לחופה. כי צריך שתכף יישא אישה, כדי שלא יהרהר הרהורים רעים ויבוא לידי טומאה בלילה. כי התורה תורה וקדושה, ואינה חלה במקום של טומאה. כמאמר החכם בקידושין כ"ט, ענה נסיבנה בשיצר, באי הווה נסיבנה בהרבה שר, הווה אמנה גרה בעינה דסיתנה. אני התחתנתי בגיל 16, ואם הייתי מתחתן ב-14, הייתי אומר לשטן, חץ בעיניך. הרי שהיה רוצה לנסה ב-14, שנה אחת קודם שהוא נכנס לגמרא, כי זוהי תועלת רבה ללמוד בטהרה. כותב רבי ירוחם ממיר, בהיותי בווילנה הייתי מתאכסן בבית שחלונותיו היו כנגד האוניברסיטה. והראה לי להתבונן בתהלוכת התלמידים של בית החוכמה, יוניברסיטי, איך שהיו הולכים ללמוד ולקבל חוכמה. לא יכולתי להסב התבוננותי ממחזה זה שראיתי שם. איזה הכונס, איזה הכנות עושים קודם שנכנסים בית החוכמה שלהם. מייפים את עצמם בכל מיני ייפוי, בכחל וסרק, וקודם שנכנסים חוזרים עוד פעם סלסל בשערם, והולכים בכל מיני קלות ראש, בפריצות, בתערובות של אנשים ונשים יחד. וככה הם הולכים ללמוד חוכמה. ומסתמה גם בשעת הלימודים הם יושבים באותה קלות והפריצות, ושומעים איזה שטויות מהפרופסור שלהם, וכך הם לומדים חוכמה. ויכולים אנו לצייר את הטעם והצורה של החוכמה שלהם. אבל סוף כל סוף צריך לומר שזה אינו מפריע להתלמדות של החוכמה שלהם, שהרי סוף כל סוף הם לומדים ומשתלמים בלימודם והכל בסדר. זה קצת מפריע, אבל לא הרבה. דבר ידוע הוא שהפילוסוף הכי גדול שכולם היו תלמידיו, אריסטו, הוא היה מקולקל בזנות. וזה לא הפריע לו שכולם יהיו תלמידיו בחוכמה. כשתפסו אותו במעשה כזה, הוא אמר, עכשיו אני לא אריסטו. לעומת זאת אצלנו, בבתי החוכמה שלנו, חוכמת התורה רואים היפוך מזה לגמרי. הוללות ופריצות היא סתירה הכי גדולה לתורה. במצב של קלות ראש אי אפשר בשום אופן ללמוד תורה. הרהור הכי קל, הסתכלות שאינה הוגנת, זה כבר המפריע הכי גדול לתורה. וזה עצמו מופת הכי חותך על קדושת התורה. על תורה מן השמיים, שמפני קדושתה וטהרתה אינה סובלת שום דבר שהוא היפוך לקדושה. אפילו דבר הכי קל, מיד היא איננה. עד שהרמב"ן מפרש את הטעם של כיסוי הצועה, שאין צועה כטומאה, אלא בעת התפילה ובעת לימוד התורה אסור לראותה, משום שראיית דבר נמאס תוליד גנאי בנפש ותשבש כוונת הלב הטהור. כל כך היא קדושת התורה, דקותה, זקותה בתכלית הדקות, שאינה סובלת כלום. יסוד הדברים הוא שהתורה היא מן השמיים, מציאותה קודש קודשים, בתכלית הזיכוך והטהרה. כל הרוצה לגשת אליה צריך להתאים עצמו לקדושתה, שגם הוא יהיה מצוחצח וצח בתכלית הדקות. ובאופן אחר אי אפשר ללמוד תורה, כי מיד היא איננה והולכת לה.
ביטוי לקדושת התורה טמון בעובדה הבאה. חשובי החסידים בבית כנסת של חסידי סלונים שבבריסק היו מספרים ששמעו מפיהם של השוחטים המקומיים, השוחטים והבודקים של בריסק, שנמנו בריבם על חסידי סלונים. אלה באו במגע עם רבי חיים מבריסק פעמים רבות, ובעת שבאו לפניו עם השאלות בלכות שחיטה וטרפות, היו מדברים בערצה על רבי חיים, שבעת לימודו, בעת שיחותיו בדברי תורה, ראו ושמעו כולם כיצד הוא הוגה בה ביראה ובחרדת קודש. מתוך מילותיו הוחדרה לתודעתם תבערת תלת קדושתה של התורה. ההרגשה והרושם היו כי התורה אינה חלילה מדע או מקור לגירוי אינטלקטואלי, כי היא מהות קדושה שמתחת לכיסא הכבוד. גיסו של רבי חיים, רבי שמואל יצחק יופי, סיפר לי ימים על גערה שיצאה מפיו שרבי חיים מבריסק בתקופת לימודיו. הרבה שנים עשה בבריסק במחיצת גיסו הגדול, שם למד ותעלה בתלמודו, והייתה זאת תוכחת שנשמעה כנראה לאחר שרבי חיים נתקל בקבוצת לומדים שלמדה בקרירות, באדישות, ואולי אף בדרך ובתנאים שאינם עולמים את התורה. והוא רגז ואמר ביידיש, אני מקווה שאני אגיד נכון, הנה יש פה יידיש מן, והוא יתקן אותי אם אמרתי, אזוי לרנט מן? מן. אזוי לרנט מן? מידרף וייזן איז מי לרנט די הייליגה טוירה. איך? אז מי לרנט די הייליגה טוירה. איי איי איי, רציתי להעיר אתכם. שאומרים, אמר אביי, יש לדעת זאת ולהוסיף, זוג די הייליגה גמורה. אתם מבינים מה אמרתי, כן? ונותר שאני יודע מה אמרתי. כן. הוא אמר, כך לומדים, כך לומדים. צריכים לדעת שלומדים את התורה הקדושה. כשאומרים, אמר אביי, יש לדעת זאת ולהוסיף, אומרת הגמורה הקדושה, אומר אביי. ככה צריך להגיד. אם לא מרגישים שזה הגמרה הקדושה, ומדברים כאילו, מדברים בחברים שלהם, זה לא לימוד בקדושה, לא בטהרה, צריך לדעת, ככה לומדים, ככה לומדים. וכך שנינו. הזכרתי את זה באחד השיעורים האחרונים, לפני, כשאתה התלהבת עוד, כשהיית ער, יעקב. כל שבים טהור, חוץ מכלב הים, מפני שהוא בורח ליבשה. אל תתנו לו לתאבד. כל שבים טהור, חוץ מכלב הים, מפני שהוא בורח ליבשה. כל שבים טהור, בתורת כהנים ממעט למקרא דים, עשה מהם כלים, לא מקבלים טומאה, חוץ מכלב הים. בכל מה שיש ביבשה, יש בים. בחיית הים ובהמת הים, אין אחד מהם בורח ליבשה כשרוצים לצוד אותם. רק הכלב לבדו, כלב ים. אל כך, הוא בכלל בהמות היבשה. ואם עשה מהם כלים, הם מקבלים טומאה. זאת אומרת, כל העורות שעושים מן הדגים, מבהמות ים, מחיות ים, הם טהורים, חוץ מכלב ים. כמו שעורות של בהמה שביבשה טמאים. זאת אומרת שכך זה היה דין רק בכלב ים. למה? כשרודפים לצוד אותו הוא בורח ליבשה. אפילו שהוא לא יכול להישאר שם הרבה זמן. שם יותר קל לתפוס אותו. אבל בכל אופן עצם זה שיש לו נטייה
ליבשה, דנים אותו כיבשה. היה אומר על כך, רבי אליהו לופיאן, הנה כלב ים הזה, אינו יכול לחיות ביבשה, אלא זמן מועט. בכל זאת, כיוון שהוא שונה בכל ברואי הים, במה שהוא בורח ליבשה, אפילו שאחר כך הוא חוזר שוב לים, הרי שונה הוא גם בתכונתו מהם. יש לו תכונה ודין של כלב היבשה, שהוא מקבל תומה, אם עשה בעורו כלי. רבי אליהו לופיאן הוסיף לקח, הישיבה הקדושה היא ארבע עמות של הלכה. כל הנמצא בה, בים של התורה, טהורו. דברי תורה אינן מקבלים טומאה. אבל הפורש מדברי תורה של הישיבה, יוצא לחוץ, ליבשה, לרחוב, אפילו לזמן קצר ביותר, נשתנה דינו. והרי הוא כבר מוכשר ועלול לקבל טומאת הרחוב. זה כלב ים. זאת אומרת, המקום הטבעי של האדם הישראלי זה בלימוד התורה ובישיבה. עצם היציאה לרחוב זה כבר מראה שהוא שייך שם גם, אז הוא מקבל כבר דין של רחוב. וכיוון שברחוב יש טומאה, הוא כבר מוכן ומזומן לקבלת הטומאה. מעשה, ובאו לפני מרן בעל החזון איש, תלמידי כיתה מהתלמוד תורה בבני ברק. לאחר הבחינה, כשקמו כולם במקומם ועמדו להיפרד מהחזון איש, פתח בדברים, רצוני לומר לכם דבר. התלמידים נאספו סביבו, הקשיבו מה ברצונו להשמיעם, וכה היו דבריו. יש להיזהר שלא לגעת במקומות המחוסים שבגוף בעת הלימוד, כי זה מפריע להצלחה בלימוד. לכן ראוי לכל אחד להיזהר בזה. שמעתם מה החזון איש מזהיר אותם את התלמידים? זהו. אז אם אתה מחכך בראשך, אם אתה מכניס את היד פה או שם במקומות המחוסים, אז תדעו לכם, זה מפריע להצלחה בלימוד. וצאתה מבית הגאון תמהוי של חברו, אל מי מכולם היו מכוונים הדברים? בכל אחד התפאר, אליי התכוון הרב. עברו שנים, תלמידים בגרו והיו לאנשים. בתום שנה לאחר פטירת מרן, שהופיע קובץ האגרות, מצאו באיגרת ד' כן צריכים לתת לב להיזהר ממפסידים טבעיים וסגוליים. מן הסגוליים שלא להקל בנטילת ידיים המבוארים בשולחן ערוך. ומאוד החמירו בזה כמבואר בשולחן ערוך אורחיים סימן ד'. ומן דקדוק ההלכה שלא יהיה חציצה ושתהיה הנטילה למעלה מקשרי אצבעות. וזהו בכלל טהרה מביאה לידי קדושה. ולמעלה מפרק הזרוע של יד הוא בכלל מקום המחוסה, אף שרבו מגולה כל היד בטלה דעתם. זאת אומרת, כמו אנשים שלא שומעים לרב קניבסקי והולכים עם חולצות קצרות, אז שלא יחשבו, כי ימי הפרק ולמעלה זה מקומות המחוסים. אז אם הוא נוגע ככה או נשען ככה כמו עכשיו או זה, אז פירושו של דבר שהוא מקבל טומאה, וזה מפריע לשיעור וללימוד, ובגלל זה גם נרדמים. אז ממילא זה כתב החזון איש שנה אחרי שהוא נפטר. הוא אמר צריך לזהר מפסידים טבעיים וסגוליים. כן, אז יש כל מיני דברים, כן? לא לובשים שני מלבושים ביחד, כי זה חס ושלום מביא שכחה. וגם לא לשים מאכלים מתחת למיטה. יש הרבה, כל מיני דברים שהם טבעיים וסגוליים שגורמים להפסדים בלימוד התורה. זה נקרא מפסידים טבעיים וסגוליים. אז אדם יכול להיות בעצם למדן עצום ומבין גדול, הוא יכול להפסיד את הכל, יכול להפסיד את הכל בגלל שהוא לא
הולך על פי ההלכה בדקדוק רב. לא נותן נתינת ידיים כראוי, זה כבר מפסיד גדול. נוגע במגומות המחוסים, מפסיד גדול. עכשיו, מי שמרגיש לדוגמה שהוא הולך לישון, אז זה מפסיד גדול מאוד. אז מה נשאר? זה כבר לא סגולי. זה כבר נקרא מתאבד. למה? מתאבד לדעת. אדם שהוא מת, ישן, זה מת, נכון? אז זה נקרא מתאבד לדעת. אז יש מצווה של תחיית המתים, צריך להעיר אותו, שלא ישן. ומי שלא יודע, עשינו פה הרבה ברזים, שלוש שם, עוד שלוש פה, שלוש שם, עוד שתיים כאן, עוד שתיים בפנים. מספיק ברזים של שטוף פנים עם מים צוננים, ואז מי שרוצה להתעורר, מתעורר. כן? איי, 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 אדמור מצאנס קלויזנבורג היה אומר, מציאות ידועה היא שבעניינים גשמיים מסוגל אדם לעמול יומם ולילה בלא לאות, לשבת על המסעית ולהרים את המנופים ולא יהיה לו שום בעיה. אבל בדברי תורה, אחרי שאוכל חמין ומחפש פינה בצד לישון, ואפילו שמעירים לו עובר קרוב, יושן בפנים. כאשר אדם אינו רוצה לעסוק בתורה, לא יועילו לו משגיחים וגם איומים. אפילו אם יסר אב את בנו המסרב לקבל על עצמו על תורה, יועיל לו הדבר לכל היותר לזמן מועט, ואחר כך הוא ישוב לסורו. חסרון הרגשת המתיקות של התורה נעוץ בכך שהוא רחוק ממנה. אולם מי שמקדש ומתאר מחשבותיו מכל פגם בקרוב ברוחו אליה, מסייע לו השם להרגיש את מתיקות התורה. בספר הישר לרבנו תם ובספר חסידים מובא, בתי כנסיות ובתי מדרשות פרדס הצדיקים יו ומאסר הרשעים. שמעתם? שמעתם? מי הבבאי? תשמעו מה כתוב. כתוב שבתי כנסיות ובתי מדרשות הם פרדס לצדיקים. פרדס, אתם יודעים, זה כיף להסתובב בפרדס, ריח הפירות, המראה, הכל. ומאסר לרשעים. בית כנסת ובית מדרש זה מאסר, הוא מרגיש במאסר, מוגבל, כבול. הרשעים בשבילהם זה מאסר, הצדיקים בשבילהם זה פרדס. כשנמצא רשע בבית המדרש ורוצה ללמוד, אזי באופן טבעי, יואו, מה כתוב פה? לא מאמין. זה לא אני אומר, זה אדמור מצאנס קלויזנבורג. כשנמצא רשע בבית המדרש ורוצה ללמוד, יואו, מה שכתוב פה, לא מאמין. אזי באופן טבעי נרדם מיד וראשו כבד עליו. אני אומר לכם מה שכתוב פה. זה האדמור מצאנס קלויזנבורג, זה לא אני. כשנמצא רשע בבית המדרש ורוצה ללמוד, מה, מי בא בשעות כאלה ללמוד? אזי באופן טבעי נרדם מיד וראשו כבד עליו. על כל צעד ושעל יש לו בטלים כנגדו, וזאת משום שחוסר הקדושה והטהרה מרחיק את האפשרות להרגיש את מתיקות ונועם התורה. ומאידך קדושה וטהרה ממתקות ומנעימות ומענגות את לימוד התורה על האדם, כיוון שעל ידן הוא מתקרב אליה. ואומנם הקדושה והטהרה שרויות בקרב גדולי ישראל ומקרבות אותם אל התורה ואהבתה, מעריבות עליהם, ערבות
ואגב כך מחשלות ומחזקות אותם שיוכלו לעמול בתורה ללא לאות. אתם שומעים? אנשים רואים סרט, איך הם דרוכים. תנסה להפריע לו, לא עכשיו, לא עכשיו. הוא רואה סרט, איזה דמיון של איזה מפגר מארצות הברית שעשה בהוליווד איזה משהו וזה, ופש, פש, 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 וכולה, וואו, וואו, יואו, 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 יו, והתרגשות והתפעלות והכל, והכל חריט. עוד שעתיים זה נגמר, הוא עשה את הכסף, ואתה מילאת את הראש שלך קש ופחמים. אבל זה שייך לטומאה. לטומאה יש לה אינטרס שתהיה ער. אבל כשאתה מגיע למקום של קדושה, היא רוצה להרדים אותך, מה פתאום? הרי על כל מילה תקבל תרייג, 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 כפו לאנשים. אז מה פתאום שהיא תתן לך? תישן מותק, אתה עייף, תישן מאמי. איי, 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 זה לא אני אמרתי, זה אדמור מקלויזנבורג אמר. יניב, יניב, בוא רגע. בוא רגע. בוא רגע. תקרא מה כתוב פה. תקרא רגע. שנמצא עכשיו בבתי מדרש ורוצה ללמוד, זה באופן טבעי נרדם מיד וראשו, כבד עליו. זה לא אני אמרתי, שלא תחשבו שאני מוסיף מילים. זה המילים של האדמו"ר. מה? לא הבנתי. 140 שקל, מה? מה זה כל הדבר הזה? כל הסט? ברוך השם. ובכן רבויס, הייתם רואים? זה נקרא לפי הרב האדמור מצאנז קלויזנבורג רשע. איך מזהים רשעים? ישנים בבית המדרש. מגיעים, זה מאסר לרשעים. מגיעים, אם התורה הייתה מתוקה, אז הם היו ערים, אין דבר כזה, הם מחזיקים את העיניים בכוח. אבל אם השינה יותר מתוקה, המוות נעים. אתם יודעים איזה כיף לישון בקבר? סוף סוף לא הולכים לעבודה? איי, איי, איי. ועוד בפרט, אם יש מישהו שמנגן ככה, אומר איזה דברי תורה ברקע, נפשו בטוב תלין. איי, איי, איי. אומר רבי יוסף חיים זוננפלד, מעולם לא סבלתי ממידת הקנאה, כי מעולם לא קינאתי באיש. אף פעם לא עלה על דעתי לקנא בזולת. אין צריך לומר שהוא לא קינא באדם שזכה ליתרונות חומריים, כגון עושר וכבוד וכדומה. אלא אפילו באנשים שזכו ליתרונות או הישגים רוחניים, לא היה מקנה בהם. ואם אמרו חכמים זכרונם ברכה, קנאת סופרים תרבה חוכמה, זה לא כדי לטפח מידה זו אמרו, אלא לגלות דרך כיצד להפנות את מידת הקנאה שהיא מוטבעת באדם לאפיקים רוחניים ולנצל אותה לשם שמיים. בכוונת חכמים להוכיח שיכול אדם לנצל את כל המידות הרעות בכדי להתחזק בעבודת השם. אבל עדיף מאילו היה גבר אשר התרחק תכלית, ריחוק מכל מה שקשור עם מידה מגונה זו, שהיא אב הטומאה, הקנאה, לכל המידות הנפסדות. ואם להתחזק בעבודת השם ולימוד התורה, די להתעמק באמירות התורות של חכמים זיכרונם ברכה, שמלאים מוסר ותוכחה לאדם שיתרחק מאבלי העולם ויתקרב לעבודתו יתברך. במי אני כן מתקנא? אמר רבי יוסף חיים זוננפלד, פעם אמר לבני ביתו, אני מתקנא ברבי אריה לייב. מי זה רבי אריה לייב? זה בעל שאגת אריה, זכר צדיק וקדוש לברכה, שעליו מסופר שהגיע עת פטירתו, והשמועה פשטה בעיר מיץ שגאון הדור מרא דאתרא, שעותיו ספורות, התאספו בחדרו חברי בית הדין, פרנסי הקהילה וראשי הציבור,
הגאון שכב על מיטתו וכוחותיו הולכים וחלים. מדי פעם בפעם, תקשיבו, ביקש מסכת אחרת לעיין בה. גומר לדפדף בה ומבקש אחרת. והנה רמז אחד מפרנסי הקהילה לשמש שהגיש לו את הספרים, שבמקום מסכת יעביר לידי אמרה דאתרא את הספר מעבר יבוק. זה ספר שמכונסים בו כל הדינים של אדם חולה, של גוסס, של מת, של נפטר, של דינים, מה קורה אחרי העולם הזה, מה הדינים שדנים וכו'. אז שיגיד וידוי ואת התפילות שלפני יציאת הנשמה. כשירגיש הגאון בדבר שחליפו לו מסכת במעבר יבוק, החזיר את זה לשמש, באומרו בהבעת פנים של עושר עילאי, לא מבעיה של עבור עבירה ממש לא היה לי זמן, אלא אפילו להרהר על עבירה כלשהי לא היה סיפק בידי, כי כל ימי תרוד הייתי במשנתי ובתלמודי, ומתי יכולתי לעשות עבירות? על זה אמר רבי חיים זוננפלד, זכר צדיק לברכה, בוידוי כזה אני מקנה. אתם שומעים? אתם שומעים? הביאו לו מעבר יבוק שיגיד וידוי לפני שהוא נפטר. מה זה וידוי? שהוא מתחרט על כל מה שהוא עשה בחיים ומה שלא בסדר, והוא מצטער וכל וכל וכל. כן, וידוי. אז הוא עזר להם את הספר. הוא אומר, לא מבעיה של לעבור עבירה ממש לא היה לי זמן, אלא אפילו להרהר על עבירה כלשהי לא היה סיפק בידי, כי כל ימי הייתי תרוד במשנתי ובתלמודי, מתי יכולתי לעשות עבירות? על מה וידוי? אתם שומעים? זה היה וידוי. נו, יש במי לקנאה? יש כאלה שמקנים פה, אולי אני סתם אומר בכוונה שלעורר, יש כאלה שמקנים אולי באלה שמעיזים לישון בפרצוף שלי ככה לפניי, וגם הם היו רוצים, אבל לא נעים להם, יש להם עוד קצת דרך ארץ להחזיק מעמד. פעם בעת לימוד שיעור הפליג בעל האבני נזר מסוכצ'וב בשבחו של רבי עקיבא איגר, כשהוא מוסיף בקילוסו כי מלימודו ניכר הדבר שמעודו לא עבר מחשבתו אפילו נדנוד הרהור רע, חס וחלילה. שמעתם? אבני נזר מסוכצ'וב בשעת לימוד שלו שיבח את רבי עקיבא איגר והוסיף שמלימודו ניכר הדבר שמעודו לא עבר מחשבתו אפילו נדנוד של הרהור רע, חס וחלילה. שמעתם דבר כזה? שליטה כזאת על המוח שלא נכנס כלום, כי ראש שמלא בחוכמה לא יכול להיכנס בו דבר עבירה. זה נקרא ללמוד בטהרה. דרכו בקודש רבי אלחנן וסרמן, השם ינקום דמו, הייתה לברור את המעות שנותנים בידו עבור ישיבת ברנוביץ'. אישה אחת משערי משפחת גולדינג, זו הייתה משפחה בניו יורק שגדולי תורה נהגו לשהות בצל קורתה בביקורם בארצות הברית. אותה אישה התנדבה ברצון טוב לארגן נשף בנוסח אמריקה, שההכנסות תהיינה מוקדשות לישיבה. הדבר נודע לרבי אלחנן באקראי, כאשר נזדמן לו לראות את הכרטיסים שהכינו עבור משתתפי הנשף, ונתבקש לאחל שתשרה עליהם ברכה, שיצא מזה משהו.
הוא שאל בתמימות, מה טיבו של נשף נוסח אמריקה? היה כתוב שזה נשף נוסח אמריקה. כשסחו לו כי מדובר במופע חגיגי ועליז, עם חולות מעורבים ומשתאות, עמד וקרע לגזרים, כרטיס אחרי כרטיס. כשהוא שואל בעיניים מתחננות, על אלה יכולים לבנות תורה? וכאשר באה לפניו האישה מתנדבת וסיפרה בצער איזה סכום גדול היה צפוי להיכנס לישיבה מכנסות הנשף, חזר על השאלה, נניח שהסכום היה גדול, אך כלום אפשר לבנות בזה תורה? אפשר בכסף כזה שבא מסרחון כזה לבנות תורה? נו, אז עכשיו תגידו לי אתם, מחתונה מעורבת אפשר לבנות בית יהודי? בליל הכלולות, בליל הקידושין, בשעה שמתפוקקים עוונותיו של אדם, והוא חולל במחולות וחולה גם, כן? והכל לעיני כולם, בפריצות נוראה, בתזמורת מקולקלה, בזמרים פסולים וכל הדברים, איך יבנו בית יהודי כשר? החפץ חיים אומר שספק גדול אם אפשר להגיד שבע ברכות. אם אפשר לברך שבע ברכות, תחתן וכלה. במקום כזה אין שכינה שרויה. אז איך אפשר לבנות תורה מכסף שבא מנשפים כאלה? אז הוא עדיף לו וקרע את כל הכרטיסים. הם יכולים להביא הון עתק לחיות בשקט. לא, המקור הוא לא טוב. המקור לא טוב. אם המקור לא טוב, זה לא טוב. איי, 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 איי. למה אתם חושבים שארגון שופר הצליח יותר מהרבה ארגונים אחרים? למה? ובכסף קטן של תפרנים. תפרנים, אנשים שאין להם כלום. איך זה יכול להיות? כי הוא לא לקח פרוטה מהציונים. יכולנו לקחת מיליונים. מיליונים כל שנה. אבל זה בא ממקור תמי. איי, איי, איי. כשנשאל בהזדמנות אחרת, שאלה דומה ישיב רב אלחנן וסרמן, מקרא מלא הוא בתורתנו. ולא יראה בך ערוות דבר, ושב מאחריך. אם רוצים בקרבת אלוקים, הרי זה רק ולא ערוות דבר. אם רוצים בערוות דבר, זה בהכרח קשור בסילוק השכינה. זאת אומרת, אתה מעדיף ערוות דבר משכינה. ואיך יכולים לעלות על הדעת צירוף משונה כזה? דוחקים את רגלי השכינה כדי להחזיק ישיבה של לומדי תורה. עושים נשף פסול בשביל להחזיק ישיבה. איך אפשר? ובהזדמנות אחרת, כשנכנס לביתו של נדבן מסוים, הוא הבחין שמשחקים שם בקלפים. ביקשו הנוכחים להציע לו את הרווחים של המשחק שעמדו בו לטובת הישיבה. והוא סירב, אני לא זקוק למעות כאלה. אז העירו לו, ועלו במקום פלוני נטלתם, התחלחל רבי אלחנן וקרא האומנם, ומיד הלך לבקש הלוואה מידין, כי את הסכומים שקיבל נהג לשלוח בלי דיחוי לברנוביץ, ונחפש להשיב את התרומה שקיבל באותו בית. אינני מקבל מעות שהרוויחו במשחקי קוביה. באחד הימים הראו לו מכרים כרטיס כניסה לנשף עם משחקי קלפים, שמחירו דולר אחד, ורשום עליו שהתמורה מוקדשת למפעל של מעות חיטין. שאלו אותו, כשיעלה ויבוא זה הדולר, לפני פמליה של מעלה, איך ידונו עליו?
האם בתורת מצווה של צדקה למעות חיטין, או בתורת עבירה של המשחק בקוביה? נתחייך רבי אלחנן וישיב, מי יודע אם דולר כזה יבוא בכלל בפני פמליה של מעלה? איי, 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 טהרו, טהרו, צריך טהרה. צריך טהרה, ללמוד בטהרה. פעם סח רבי לייב ציביאק, המנהל האדמיניסטרטיבי של בית מדרש גבוה, הוא סח לרבי אהרון קוטלר, גדול הדור של אמריקה, שהוא שמע שאומרים בשם האדמור בעל השפס אמס מגור, אם ראית אברך לומד בהתמדה ותורתו אינה מתקיימת בידו, ייתכן שחותנו המסמיכו אל שולחנו גרם לו, אם את כספו לא הרוויח בכשרות. בכסף לא כשר אין התורה מתקיימת. אז השיב לו רב אהרון קוטלר, אמס! יש מקור לזה בירושלמי ובזוהר הקדוש. אתם שומעים? החותן לקח את החתן, האברך שמח אותו על שולחנו איקס שנים, אתה תלמד על חשבוני, רק תעסוק בתורה. בסדר? אברך מצוין, למדן, שקדן, כל המעלות. ולא מצליח בלימודו. תורה לא מתקיימת בידו. מה הסיבה אומר בעל השפס אמס? אומר כנראה שהכסף של החותן לא הושג בכשרות. ובכסף לא כשר, אין התורה מתקיימת. ורב אהרון קוטלר חתם על זה, ואמר שזו אמת לאמיתה, וזה כתוב בירושלמי ובזוהר הקדוש. ברוח דברים אלה מובא בספר אגרא דפירקא לרבי צבי אלימלך מדינוב, אמר האדמור מרימינוב, על מה שאנחנו רואים כמה פעמים שהילדים בקטנותם הולכים לבית רבם ומתמידים בלימוד תורתם ומתפללים בכוונה, ואחר כך כשהם גודלים הם מתהפכים חס וחלילה ומבטלים תורה ותפילה. מאין התהווה זה? הוא אומר, בגלל שאבותיהם האכילו אותם ממון גזל שסיגלו על ידי מסע ומתן שאינו באמונה. אתם שומעים מה זה? אתם שומעים מה זה? עכשיו תחשבו, אנשים שהולכים לחתונה ולא מעניין אותם באיזה השגחה, בשר והעופות, ואוכלים, העיקר שיש מה לאכול. נו, איך יצא מזה משהו? אם הוא מתמת עצמו במאכלים מסופקים, מה אכפת לו? העיקר הבטן מלאה, הוא חושב עכשיו הוא שבע, הוא ילך ללמוד, הוא יבין. איזה יבין? הוא ילך לישון. מה קרה? רבוי סי, צריך להבין שצריך טהרה בשביל ללמוד תורה. במסגרת המסע לארצות הברית, איי איי איי, אנשים לא מבינים אפילו מה לומדים פה. אתם יודעים, עכשיו אנחנו לומדים מפתחות וכלים איך לזכות לתורה. מי שנרדם בשעה כזאת מאבד מפתח רציני, שאם הוא לא ידע אותו, הוא יכול כל החיים שלו, אפילו שיגיע למצב שהוא יפרוש מעבודה והכל וזה, וישב ללמוד, ובסוף הוא לא ישיג אורחות חיים. למה? הוא לא יודע. והנה אנחנו לומדים פה מהם הדברים שמונעים מן הבן אדם להשיג תורה. דברים שהוא לא חלם אפילו. מה, אני לא מבין. אם אני אוכל על השולחן של חותני והכל בכשרות והכל זה, אומר, כן, יש כשרות של העוף גם, של הבשר, יפה, אבל יש גם כשרות של הכסף שקנה את העוף, וזה היה בכשרות? אם זה לא בכשרות, אז זה ידפוק לך את הראש, כמו שאומרים. אתה לא תוכל ללמוד תורה כמו שצריך, אתה תלמד, תקבל שכר על הלימוד, אבל השאלה יתקיים בידך, אתה תעלה עם זה, אתה תתקדש. זאת הבעיה, שאנשים לא יודעים מה העצות שמקבלים פה.
במסגרת מסעו לארצות הברית לגיוס כספים אמרנו, איי, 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 איי. עבור הישיבה בברנוביץ, מי נסע? מי נסע? מי זה אמר? יפה מאוד, הנה, יש בן אדם מקשיב. במסגרת מסעו לארצות הברית לגיוס כספים עבור ישיבתו ברנוביץ', בשנת תרחץ, התארח רבי אלחנן וסרמן השם ינקום דמו, אמן. כל ימי שהותו בניו יורק, אצל משפחת גולדינג, באשר במעונם התארחו תמיד גדולי תורה וצדיקים. אתם זוכרים את משפחת גולדינג? אלה שרצו לעשות את הנשף, נכון? ולתת את הכל צדקה והוא קרע את הכרטיסים. אז הוא היה שם, ויהודי יקר בשם רבי שרגא בלוק התנדב להיות הנהג שלו באותו מסע. יום אחד נכנס אל בית משפחת גולדינג וסיפר בהתרגשות רבה, גילוי שכינה ראיתי היום. מה קרה? נסעתי במכונית עם רבי אלחנן שאינו מסתכל מחוץ לארבע עמותיו ואיננו מכיר את ניו יורק, אך הנה נזדמן לנו לעבור ביעף את ה-24 סטריט, 24 סטריט, אזור ידוע לשמצה בניו יורק כמרכז הבידור הקלוקל, ופתאום התעוותו פניו של רבי אלחנן כמי שכישון נחש וזעק מרה אליי, צחנה עולה באפי, לאן אתם מוליכים אותי? הלא כאן הטומאה בוקעת ועולה. ולא יכול היה לרגע עד שיצאנו מ-24 סטריט. שמעתם? בהמשך הנסיעה חקר ודרש מפי המלווה מה טיבו של הרחוב הזה ומדוע ואיש. אז המלווה הסביר לו, זוהי התופת. כאן בוערת אש לגיהנום האמריקני. כאן מחמם את הבריאות לדבר עבירה. רבי אלחנן שקע בהרהורים לשעה קלה. פנה ורצינו עוד יותר. לבסוף הפליט קצרות. נשגב מבינתי. איך בעיר זו עצמה עוד יש מציאות ללמוד תורה וללמדה? אחרי שיש בעיר הזאת כזאת טומאה, איך אפשר בכלל ללמוד תורה וללמד? זה נשגב מבינתי. אתם שומעים מה זה הקדושה? פעם עבר הסבא מקלם בלוויית חתנו רבי צבי ברוידה דרך אחת העיירות. כשעברו בשוק ראו יהודי אחד שהוא סוחב תבן מעגלה של נוכרי. הסבא התעצב מאוד על ליבו על המקרה הזה, ופניו היו נפולות כל היום. חתנו חשב שאינו בקו הבריאות ולא שאל מאומה. לעת ערב שראה שרוחו טרם שבה אליו, שאל סיבת הדבר. הסבא תמל שאלתו ואמר, איך אפשר לחיות במנוחה אם רואים כה הרבה חטא בעולם? מה הוא ראה? יהודי שסוחב תבן מעגלה של נוכרי. שמעתם? איך אפשר, הוא אומר, לחיות במנוחה אם רואים כה הרבה חטא בעולם? סיפר רבי מרדכי גיפטר, סיפר לנו רבנו רבי מרדכי פגרמנסקי, שעקב הגיעתו הרבה והבלתי פוסקת בעיון המחשבה נחלשה בריאותו והוא נאלץ לנסוע לווינה. שם היו גדולי הרופאים והבקיעים בפסיכולוגיה לדרוש בהם אודות מצב בריאותו. כשנפגש עם הרופאים ודיברו ביניהם, הם יצאו מגדרם מרוב התפעלות. כל ידיעה ורעיון שהציגו לפניו, בחן רבנו בזוך שכלו, והיה אם מצא מקור נאמן מדברי ריבותינו זיכרונם לברכה או מן המקראות, היה מאשר להם את הדברים ואומר כי אכן כך קבעה תורתנו הקדושה. ואילו לא טעמו הדברים מדברי חכמים זיכרונם ברכה, היה פוסלם על אתר
בסולל להם נתיב נאמן על פי דרך התורה. שמעתם לאן הוא הלך? הוא נחלש בבריאות, נסע לווינה, גדולי רופאים והבקיאים בפסיכולוגיה, נדרוש בהם אודות מצב בריאותו. והם השתגעו ממנו, הם אומרים לו ככה וככה וככה, כל מיני דרכים ברפואה, והוא בוחן הכל על פי התורה, אומר להם זה כן, זה לא, זה כן, זה לא. יצאו ממנו בהתפעלות גרנדיוזית. באחת השיחות הציגו בפניו הרופאים בעיה פסיכולוגית סבוכה, כאשר הרעיונות שמשמעים לא תאמו את דרך התורה. רבנו ביטל לדבריהם, פתח בפניהם נתיב חדש לפתרון הבעיה שמבוסס על דברי הגמרא בנדרים. פתרון הבעיה היה נראה כה פשוט ובהיר, עד שפה אחד הסכימו לדבריו. הם ביקשו ממנו לעלות את דבריו על הכתב בשפתם ובסגנונם, על מנת שיפיצו את זה ברחבי תבל אצל הרופאים והמומחים העוסקים בתחום זה, להאיר בפניהם את הדרך. במשך כיומיים הסתפק בשאלה האם להסכים לבקשתם, ובכך התקדש שם שמיים ותרום קרנה של התורה, או שמה אין זה מן הראוי שיפול דבר אחד מדברי החכמים זיכרונם ברכה הקדושים והתורים בין ספריהם המלאים וקדושים בדברי כפירה ומינות. לאחר העיון המעמיק החליט רבנו שאין זה מן הראוי להוזיל את קדושת התורה מקור החוכמה, ולא כתב להם את מה שהם רצו שיהיה לכל הרופאים בעולם. שמעתם? למה? כי אין לפרסם דברי תורה אפילו לצורך מטרה נעלה במקום שאינו כשר. שמעתם? אז מה עם העיתונים שמפרסמים דברי תורה? מאיר רבי דוד פוברסקי, ראש ישיבת פונוביש ובעל הישועות דוד, ישנם ספרי פילוסופיה מחכמי האומות שעוסקים גם כן בענייני מוסר, והם באמת ספרים יעילים שהם מחכמים שלהם. עם זאת רואים שבספרים שלהם, גם אם יישב האדם ויעיין בהם, ואפילו אם יבקש לעורר בהם את נפשו על ידי שיהיה לומד בהם בניגון מוסרי, לא ישפיעו עליו כלום, כי אין בהם שום קדושה. ולא ישיב עוד נפשו מדרכי תולדות גוש עפר, ולא יקרתו הרעיונים מסרעפיו. סגולה זו נמצאת רק בספרי קודש, שדבריהם דברי אלוהים חיים, ובלימוד בהם יש משום זכירת הבורא, וכדברי רבנו יונה, והיה לך זכרו למשיב נפש. אני לא הבנתי את זה בהתחלה, הרגשתי את זה, אבל לא הבנתי את זה. היו ספרים שהייתי בהתחלה קורא, ואני מתמגנת אליהם, לא יכול להפסיק. והיו ספרים שלא קולט מה מדברים בכלל, לא נתפס. שום דבר, חוזר, חוזר, לא מבין. לא נתפס. היום זה מובן. ספרים של הראשונים זה ספרים של קדושה, והנשמה נמשכת אליהם, כמו זוהר לדוגמה. זוהר, אדם קורא, אפילו לא מבין, נמשך אל זה, כי זה קדושה עליונה. רבנו בחיה לקרוא, אתה לא יכול להפסיק, זה קדוש עליון, רבנו יונה. אבל יש ספרים שכל מיני אנשים כותבים, זה לא מתחבר, לא מתחבר. תלוי מי הכותב, תלוי באיזה תנאים הוא כתב, תלוי לאיזה מטרות הוא כתב. כוח הפועל בנפעל, כוח הפועל זה שפועל, זה שכתב, כוח הפועל בנפעל. אותו דין אומרים במלחינים של השירים, כוח הפועל בנפעל. אם המלחין הוא חילוני, כופר, משוקץ, מתועב, אפילו שהשיר הוא מילות קודש וכל מיני דברים, זה יפעל טומאה בבן אדם ולא קדושה לפי המילים.
כוח הפועל בנפעל, כוח הזמר. אם הזמר תמה, אפילו ישיר עם סלסולים, שיר השירים, תומעה תיכנס לך, מחשבות זימה ייכנסו לך. כוח הפועל בנפעל. אז מי שכותב ספר, אפילו יהיה חכם גדול, ויכתוב, ותלמד זה בניגון חסידי, והכל לא ייקלט שום דבר. אבל דבר שזה, המזל שלי שאני פתחתי את הספר של הרב גנצפריד, קיצור שולחן ערוך, והתחלתי ללמוד ממנו. אם זה לא היה אדם קדוש, שזה לא סתם סייעתא דשמיא יש לו, שהוא כתב שכל המילים שלו אין לך הפסק, אתה לא רוצה להפסיק. כאילו יש לפעמים אתה קורא ויש מילים מיותרות או פחות או מצומצמות. אתה לא מרגיש שאתה, זה נתקע לך כאילו. השם סידר לו בדיוק שהכל יהיה כתוב בצורה כזאת שאתה נמשך ונמשך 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 ומסתקרן. בתור חילוני אתה קורא ספר חוקים, דינים, הלכות, שולחן ארוך, קיצור שולחן ארוך, אתה לא יכול להפסיק. אתה לא יכול להפסיק. והלכה רודפת לך, בינתיים אתה לומד. אני לא הכרתי אותו, לא ידעתי מי זה בכלל. אבל לא יכולתי להפסיק. אם הייתי מפסיק, יותר לא הייתי קורא ספר הלכות. מי יודע מה היה? ובסוף התברר לי שהספר הזה נפוץ בכל תפוצות ישראל. הוא זכה שהספר שלו התקבל. בכל הסמינרים, בכל המוסדות, בכל המקומות בעולם למדו את הספר שלו. אפילו אצל ספרדים היו לומדים את הספר שלו. הרב גנצפריד, שלמה גנצפריד. נו, אז כיוון שהוא כתב בקדושה, הוא היה אדם קדוש, אז הדברים משפיעים, כוח הפועל בנפעל. וזה באמת היה הספר הראשון. השני שהוצאתי מהספרייה, זה היה רבנו בחיה חובת הלבבות. השלישי זה היה חינוך. שהוצאתי, קראתי את ההקדמה שלו, תקראו את החינוך בהקדמה שלו, את הרמב"ן, פירושי התורה, כל אלה היו מתנות ספרים שקיבלתי לבר מצווה. איי, אני לא חושב שעוד היה מישהו שניצל את הספרים של הבר מצווה ככה. ואיך זה התחיל? שחשבתי, מעניין, מי אלה שנתנו לי ספרים במקום צ'קים? איי. והסקרנות, ככה פתחתי, בוא נראה, כתוב בהתחלה, מי תרם, מי נתן, מי זה. איי, אם לא היינו בשעה כזאת לומדים. ודאי. אבל השאלה מי מתכוון בדיוק, אבל לא חשוב, כנראה שהכוונה שלהם הייתה אמיתית, כי אחרת זה לא היה פועל. כותב מרן בעל החזון איש, ואם היו בני תורה עמלים בתורה לאמיתתה, תקשיבו טוב, היו מצילים ילדים הרבה ואנשים הרבה מהרהורי כפירה וכיוצא בזה בשפע קודשם, בהשתפך רוח טהרה בעולם. אתם שומעים? אם היו בני תורה עמלים בתורה לאמיתתה, מה המסוגלות של לימוד כזה? הם היו מצילים ילדים הרבה ואנשים הרבה מהרהורי כפירה וכיוצא בזה, על ידי מה? בשפע קודשם שהם לומדים תורה לאמיתה, בהשתפך רוח טהרה בעולם, ובסביבות בעל תורה אמיתי, הדבר ניכר לעינינו, השפעה המרובה על אנשים הרבה. אדם שהוא בעל תורה אמיתי, הוא משפיע הרבה על אנשים הרבה, מה שכל השתדלות מעשית לא תשיגנה. זאת אומרת, בסביבתו של בעל תורה אמיתי מושפעים אנשים הרבה, מה שאי אפשר אפילו בכל השתדלות מעשית להשיג תוצאות כאלה. וכמו כן, יש רשמים דקים על הרחוקים שאין עין הרואה מרגשת בהם לדקותם. זאת אומרת,
יש רושם דק על רחוקים, אין לך שום קשר אליהם, והם רחוקים, לא רחוקים במרחק פיזי, אלא רחוקים מתורה. שאין עין, עין הרואה מרגשת בהם לדקותם, אבל יש שם הרהורים שנותן לו לאותו אדם מכוח התורה של מי שלומד באמת. זה מה שרוצים להגיד הרבה ולומר, שחזון איש אומר שאלה שלומדים תורה הם מחזירים בתשובת האנשים. לא יהי, אבל זה מדובר בבני תורה שעמלים בתורה לאמיתתה, ששפע קודשם משפיע בהשתפך רוח טהרה בעולם, כמו החזון איש. החזון איש הגיע לבני ברק, היו פה פחות ממניין משפחות, וכל העיר הזאת קמה סביבו. היום יש פה 140, 150 אלף תושבים. רק פה. חוץ מאלה שבניהם כבר יצאו החוצה, והכל התחיל בגלל שהצדיק הזה הגיע לפה ולמד תורה לאמיתה. סביבו נתקבצו עוד ועוד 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 ועוד, וככה התרחב הכל עד שנהיה עיר והם בישראל. זה מה שהוא מדבר. שבני תורה שעמלים בתורה לאמיתתה מצילים ילדים הרבה ואנשים הרבה מהרהורי כפירה וכיוצא בזה בשפע קודשם, בהשתפך רוח טהרה בעולם. ובסביבות בעל תורה אמיתי הדבר ניכר לעינינו, השפעה מרובה על אנשים הרבה, מה שכל השתדלות מעשית לא תשיגנה. וכמו כן, יש רשמים דקים על הרחוקים שאין עין הרואה מרגשת בהם לדקותם. הבנתם? מה אפשר לפעול? סיפר אחד מתלמידיו שרבי אריה לייב, בעל קצות החושן. אז אחד התלמידים סיפר, כשמורי ורבי נחליו, ונחלש בסוף ימיו, זכיתי פעם אחת לשמשו. באותה פעם הוא שכב הרבי אין עונים עד שהצרחתי להלבישו את הגרביים, וכך הבא, והיח גמרתי להלבישו, נזדעזעתי לשמוע את החלש הזה שבקושי יכול לענע את שפתיו שואג בקול גדול, אס שטכט, אס שטכט. אמרתי בסדר, זה דוקר, זה דוקר. ואני אומר התלמיד מרוב הלם, חשבתי לתומי שבאמת דוקרים לו הגרביים, שמה הצמר בצידו הפנימי של הגרב אינו נקי כל כך מסביביו. אז הפכתי אותם לצד השני והפעם שוב, אך גמרתי להלבישו, נשמעה אותה שאגת אריה, אס שטכט, אס שטכט. כששמעתי זאת שוב מספר התלמיד, נצנץ במוחי הרעיון, שהמדובר כנראה הוא לא מדקירה גשמית, אלא מדקירה רוחנית. מסתם הגרביים הם שעת נז. וכך היה. מיד שהתחלתי לבודקם נתגלה לעיניי שאכן גרבי הצמר תפורים בחוד פשטן. כזה גוף קדוש וטהור היה קצות החושן, סיים התלמיד, עד שמרוב קדושתו הנוראה הרגיש מיד בדקירה רוחנית, אפילו שנתון היה במצב של חולשה גדולה. כשהוא שכב אין עונים, וזה היה בסוף ימיו כשהיה חולה וחלוש. אתם שומעים מה זה? אז שטכת, אתם תזכרו את זה, כן? אז שטכת. נהוג היה שאחרי סעודה שלישית באו לדבר עם רבי ברוך דוב לייבוביץ בלימוד, ולאחר מכן רוחו הייתה טובה עליו. והיה מספר סיפורים על הרבי, על רבי חיים מבריסק. באחת השפתות, תוך כדי סיפור על הרבי,
בא יהודי מחוץ לעיירה וסיפר שהיה חזן אצל הרבי, רבי חיים. קרא רבנו לרעייתו הרבנית וביקש ממנה לתת לו סעודה, והוסיף בהתלהבות, דס רביס חזן, זה החזן של הרבי. והוסיף רבנו לספר על גדולת משפחת הרבי, רבי חיים מבריסק. רבי יוסף בר, אביו של הרבי, היה נוהג לטייל מחוץ לעיר עם מלווה. פעם אחת אמר למלווה, בוא ונחזור העיר. שאלו המלווה, בפני מה הוא מבקש לחזור? השיב לו רבנו הבייס הלוי, אני מרגיש ריח של דבר אחר. ואמר לו המלווה שהוא איננו מרגיש. כשחזרו, בררו את הדבר ומצאו שלא היה דבר אחר בקרבת מקום, אלא במרחק רב שאי אפשר היה להבחין בו בחוש הריח. שאלו את רבי יוסף בר, האם ידיעה זו היא אצלו הייתה ברוח הקודש? ענה להם רבנו בייס הלוי, זו לא רוח הקודש, אלא מידה בטהרת הנפש. כשהנפש טהורה מרגישים דבר אחר. אתם יודעים מה זה דבר אחר, כן? אתם יודעים מה זה דבר אחר? יפה מאוד, כל הכבוד לכם. מה? כן, מה שקוראים פה בארץ הקודש בשר לבן. אז כשהם הולכים בדרך, הוא אמר, אני מריח פה דבר אחר, תיקח. כן, תיקח אותי בחזרה, הוא לא רוצה לעבור ברחוב הזה. מחכה בדקו, זה בכלל לא שם באזור, זה הרבה יותר רחוק. אי אפשר בחוש הריח להריח. אז איך הוא? אז הוא אמר, זה מידה בטהרת הנפש. אתם שומעים מה זה טהרה? איי, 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 איי. זהו. זה אחד מהכלים שאיתם זוכים לתורה באמת. והיא רצון שנזכה לטהר את עצמנו. אנחנו אומרים לפעמים, או שרים אפילו, ותהר לי בינו לעובדך באמת. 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 איי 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 איי. ותהר לי בינו לעובדך באמת. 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 איפה שרים בשעה כזאת ותהר לי בינו? ובכן רבוי צאי, מה זה ותהר לי בינו? שהלב שלנו יהיה מתוהר מכל המידות הפסולות, מכל התאוות, מכל השטויות, מכל ההבלים, מכל הדמיונות. בלב יהיה טהור. מה זה טהור? פנוי לעבודת השם יתברך, כדי שנוכל לעובדך באמת. זה נקרא באמת. באמת זה 100% בשבילך. אין משהו אחר, אין שום סיבה שאנחנו עובדים אותך. לא בשביל להרוויח מזה כבוד, לא פרצום, לא שם, לא שום דבר, לא כסף, לא כלום, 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 כלום. אלא לעובדך באמת. אז בשביל זה צריך טהרת הלב. ולכן נשוב ונאמר, ותהר לי בינו לעובדך באמת. ותהר לי בינו לעובדך באמת. ותהר לי בינו לעובדך באמת. ותהר לי בינו
לאהוב דרך באמת. מה אתם צריכים לזכור, כן? איזה מילה אתם צריכים לזכור? כן, איך זה, איך אומרים ביידיש? אשטכט. תזכרו, אשטכט, זה דוקר. כשתשמעו זמר פסול, תצעקו אשטכט. רבי חנניה אמר מה שאומר, עשו הכל זה בכל זה כל תשרויין, לפי כוח, הרבו לנו תורה ומצוות, שנה אמור אדנה בזמן סרגו, יגדיל תורה ויאדיר. קדיש.